שלום לכולם, הנושא שלנו היום הוא אוניברסליות וישראליות. לכאורה, מצד אחד, בעם ישראל יש את הטבע של לאהוב את הכל, להיות מחוברים להכל, לרצות בטובת הכל. ומאידך, כמובן, בתוך העולם הזה אנחנו גם צריכים להיות ישראלים, לדאוג לישראליות שלנו, למדינה שלנו, לעם שלנו. ולכאורה, יש תחושה של ניגודיות בין שני הכיוונים האלה. אנחנו נראה היום ברב קוק איזושהי נוסחה של חיבור בין שני הדברים. אומר הרב קוק באורות הקודש חלק ג', עמוד שמ"ט, אני בכוונה מציין את המקור כי הפסקה היא מדהימה, ומי שירצה יראה בפנים. אומר הרב קור ככה, ישנם צדיקים כאלה שהם גדולים ועצומים מאוד, שאינם יכולים לצמצם עצמם בכנסת ישראל לבדה. קשה להם רק להיות לאומיים, והם תמיד דואגים ושוחרים את הטוב בעד כל העולם כולו. ובא... וכמובן, מכל מקום, גם הם קשורים מנקודתם הפנימית, דווקא בכנסת ישראל. אומר הרב ככה, יש צדיקים כאלה, שהם לא יכולים להצטמצם בעניין הלאומי בלבד. הם מוכרחים לאהוב את כל העולם, לרצות לראות את התיקון של כל העולם, של כל ההוויה, של כל הבריאה. קשה להם להיות במסגרות הרגילות של אדם אנושי נורמלי, כמו האמריקאי, שמאוד דבוק באמריקאיות שלו, או הצרפתי, שבשבילו רק צרפת ופרי, ואם תדבר איתו אנגלית, הוא לא יקשיב לך. כשאתה מדבר על צדיקים כאלה בעם ישראל, יש בהם אהבה לכל. הם כל כך אוניברסליים, זה צועק מתוך הנשמה היהודית שלהם. אז לכאורה היית מצפה שאנשים כאלה לא יהיו כל כך ישראליים, יהיו יותר ככה אוניברסליים, ללא עם, ללא לאום כביכול. אומר הרב, דווקא הם כן מתחברים לתוך... היהודיות שלהם והישראליות שלהם. למה? בכל מקום, גם הם קשורים בנקודתם הפנימית, דווקא בכנסת ישראל, מפני שכנסת ישראל, הכישרון היהודי המיוחד, אותו מעיין חיים שמתגלה ומופיע, מעיין חיים אלוקי שמתגלה בעם ישראל, היא התמצית של הטוב שבעצם נועד לגלות את האור האלוקי עבור כל העולם כולו. וממשיך הרב, אני קצת מדלג ואומר, לעולם יחזיקו צדיקים עליונים הללו, חסידי עליון, הקשורים באבותות החסד ואור האהבה העליונה באמת, מידתם הגדולה, מידת החסד הנשגב, ודורשים הם תמיד טובת כל האדם וכל הייצור. ובכל זאת הם מצפים לישועת ישראל. בכל זאת צופי ישועה אדירים מאוד הם, מפני שהם יודעים ברור ומאמינים בכל מלוא נפשם הטהורה שישועת ישראל, ישועת השם היא, ישועת העולם ומלואו. לא, בעצם נותן לנו פה הרב תשובה מאוד עמוקה. אומר, דע לך, התכונה הישראלית לאהוב את כל העולם, לפרוץ מעבר לגבולות האומה, לאהוב את כל האדם, את כל הבריות, היא הטבע של נשמת ישראל. זה יהודי בריא, זה יהודי צדיק, אבל הוא יודע שהלאומיות הישראלית, התוכן הפנימי והעמוק של הפרטיות במרכאות שלנו, היא בעצם אוניברסליות. וכשאתה אוהב את ישראל, וכשאתה מפתח את עם ישראל, וכשאתה עובד למען עם ישראל, ורואה את הייעוד שלך לרומם את תורת ישראל, ולהפיץ את תורת ישראל, וכן הלאה, כל הטוב שאתה... חפץ למען עם ישראל ועושה למען ישראל, ובעצם יש לו השפעה אוניברסלית. כי מהעם הזה, כמו שאנחנו רואים, שהביא לעולם את התנ״ך, שהביא לעולם את כל ערכי המוסר של התנ״ך, שבעצם כל הדתות הגדולות היום, מיליארדים של בני אדם, נבנו מתוך התנ״ך שלנו, מתוך התורה שלנו, בעצם רואים אותם צדיקים אוניברסליים שהישראליות היא בעצם הדרך להגיע אל האוניברסליות. הדרך להאיר את העולם היא דווקא להיות... ישראלי שמחובר לישראליות שלו, שמחובר ליהדות שלו, שמחובר לתורת ישראל הנצחית, שהיא נועדה להאיר את כל העולם, ומתוך כך דווקא יבוא העולם כולו לגאולתו ולעושרו הגדול. תודה רבה.